מתי דיברת איתה בפעם האחרונה? מה הדבר האחרון ששמעת ממנה? אתמול, שלשום בעצם, היא הייתה כאן, התארחה כאן עם החבר שלה, אכלנו את ארוחת החיים. הם החליטו לנסוע, הם לא אמרו לנו לאן. לא הייתי יודע אם הייתי מרשה עליו. לא יכולתי למנוע מהם. ובעצם כשהתחיל האירוע מיד ניסיתם ליצור איתם קשר וכבר אז לא הייתה תשובה, זאת אומרת זה משהו שקרה ממש בהתחלה בשעות הראשונות. ניסיתי, מאז ששמענו את האזעקות, ליצור קשר, ואחרי כשעה אבינתן הודיע בהודעת וואטסאפ בבשרון שהכל בסדר ואני אצור קשר יותר מאוחר. קצת התשובה הזו קצת לא הסתדר לי למה ליצור קשר יותר מאוחר, אז החלטתי שאני הולך לבית החולים, ושם היה סדר פחות או יותר. ניגשתי לאחד המשרדים והודיעו לי שהיא לא פצועה, ואז תוך כדי טלפונים יצר איתנו קשר השותף שלה, אמיר, והודיע לי שיש סרטון שאין אופנוע וחטופה ומופלת לעזה. היו לי תקוות שהוא טעה, שזה לא נכון.